ג'ולי, תשחקי. ג'ולי, נו. נו, תראי למצלמה עכשיו משוחקת. חבר שלי יש יותר מדי חוטים ושצריך לעשות סדר. ג'ולי החליטה שצריכה לפרוק כל דבר שקיים בחדר שלי וכל הדברים הקראים לחלוטין שאין שום סיבה לפרוק אותם, אבל היא בכל זאת עושה את זה. בואי ג'ולי, USB, בואי USB. אני לא אוהבת USB.